פתאום ראיתי לב, קודם כל לב, אחר כך דם, ולא יכולתי להינתק. ואני אז הייתי במרכז הארץ, ואיציק באשדוד, אחר כך מוניתי לשיפוט, וגורל, או הקדוש ברוך הוא, כל אחד לפי איך שהוא מקבל את זה, מוניתי להיות בבית משפט שלום באשדוד. ואז כמובן שהיחסים המשיכו להיות הדוקים וקרובים, ואחר כך עזבתי את אשדוד, ומספר שנים לא היינו בקשר, אבל לפני כשבועיים קיבלתי הודעה, יש לאיציק יום הולדת 70, אתה מגיע? אמרתי לעצמי, העולם יעצר, אני מגיע, והנה אני כאן, ואני כל כך שמח לראות אותך. תראה כמה אנשים מסביב פה אוהבים אותך. הערב כאן זה פשוט אהבת אמת, אהבה שאינה תלויה בדבר, ואני אוהב אותך מכל הלב. שיהיה לך מזל טוב, תהיה מאושר ובריא, ותזכה פשוט שהאהבה הזאת תמשיך עד קץ הימים. תודה. כולם בעיר יודעים את זה, איציק מזגנים, וככה אנחנו מכירים אותו. אני מאחל לך הרבה בריאות, עושר, ילדים, נכדים, פנימים ונימים, בעזרת השם, עד 120. Hey.